גוף הבא ערב בוואי ברבי הדביק פת בתנור, התירו לו לרדותה קודם שעבור לידי חיוב חטאת, או לא התירו? מובן. אמר לי רבך ברבי לרבינה, איך היא דמי? בסדר, אז בעצם הגמרא מנסה להבין מה עובר בראש של הבן אדם. בסדר, יש לנו איסור דאורייתא מול איסור דרבנן. יפה, אפילו לפני שזה נאפה זה איסור דרבנן. איסור דרבנן מול איסור דאורייתא. אז הגמרא עכשיו תנסה להבין מה... איך נותן... הנציג של הקרן עוד דקה מגיע. יאללה. אחי, תחפש חברות החדשה, טוב? לא הייתי רציני היום? הכל טוב. אני חושב שגם התחום הזה, התחום הקולנוע, שלכאורה מרוחק מתורה, כאילו אין לנו, אין לו קשר, גם הוא חלק מהבניין היהודי של מדינת ישראל. אנחנו רוצים להפוך את מדינת ישראל למדינה יהודית יותר, וכיוון שאנחנו רוצים שהמדינה תהיה מדינה יהודית, כל תחום ותחום ליהדות יש מה לומר, וגם בסרטים. ברוך השם, אחרי כמה שנים טובות שאנחנו זוכים ללמוד בישיבה במצפה יריחו, החלום הגדול והרוח הגדולה שאנחנו סופגים בישיבה התיכונית של לימוד ש"ס ואחר כך הקומות של העיון והאמונה בישיבה הגבוהה מעוררות חזון, מעוררות השראה, מעוררות רצון לשתף עוד אנשים באור הגדול הזה. זה מאיפה הבא התוכן של הסרט. החיבור לקולנוע, מאז שאני בן 10, ראו שלי במצלמה הביתה, אז התחלתי לשחק איתה, התעסק איתה. והאמת היא שגוש קטיף הזיז לי בצורה חזקה, היינו בחמישית, והרגשתי שמשהו בציור של איך שנראה מה שאני חווה בישיבה לא מצליח לעבור טוב החוצה. אז קיבלנו הדרכה מהרבנים לחכות עוד ולגדול עוד ולספוג עוד תורה ועוד מידות ולהתחבר במידות טובות לעוד חבורה, ואז ברוך השם דרך בית ספר לקולנוע יהודי בתורת החיים, שם למדתי בשנתיים האחרונות, הפקנו את הסרט הזה שהוא חלום גדול שהרבה מאוד שותפים לו. למי שלא יודע, איתנו ב-30 שניות קצת על הסרט. סרט שהוא כולו סיפור אהבה לתורה. מספר על חבורה של בחורי ישיבה שלומדים וגם יוצרים סרטונים במקביל. ופעם ראשונה שהם עומדים להתקבל לקרן ממשלתית שתיתן להם תקציב לסרט שלהם. סרט שהוא על לימוד תורה. וברוך השם, הגיבור מחליט בעצמו שהוא רוצה ללמוד. אבל זה מפרק את העסק שמה של החברים. ונהיית שמה התפתחות סביב זה. בסוף טוב. בסוף יש סרט, בסוף יש לימוד ש"ס, אבל... כמה זמן לוקח להפיק סרט כזה? שאלה טובה. עם חברים טובים כמו שיש פה, והיו בעיניו כימים אחדים. מה אתה אומר לכל אלה שצופים בך ורוצים גם להגיע לעולם הזה, לעולם הקולנוע? זה אפשרי, זה אפשר לשלב את עולם התורה עם עולם הקולנוע? קולנוע ישראלי, שהוא כאילו מה שאמרת שמנסים להתחרות בו, הוא לא נוגע בכולם. לא, יש המון סרטים שלא מגיעים להמון קהלים, ועשו עכשיו ניתוחים סטטיסטיים של, ועשו עכשיו ניתוחים סטטיסטיים בתקופה האחרונה, כמה כסף המדינה משקיעה בסרטים וכמה כמה הם מכניסים, כמה... אז זה מקובל שלא כל סרט כולם באים אליו. ובתוך הסרט הזה זה גם נכנס. כשהגיבור אומר, כשיש להם דיון ביניהם אם הם יתקבלו או לא יתקבלו לקרן, הוא אומר, זה הסיפור שלנו. זה מה שיש לי להציע. מי שרוצה לבוא לשמוע מוזמן, בשמחה, באהבה, בחשק, בלי שום כפייה, עם הרבה לב רחב. מי שלא רוצה, חופשי, עולם חופשי. וברוך השם, יש מי שרוצה. הנציג של הקרן עוד דקה מגיע. יאללה. אני חושב שבאופן עקרוני אפשר לשלב הכל. אם התורה היא תורת חיים, אז התורה מגיעה לכל מקום, מקבלת מכל מקום, נותנת לכל מקום. כמה אוניברסיטה בירושלים, אז הרב זצ"ל נתן דרשה גדולה, מפורסמת, שנקראת ופחד ורחב לבבך. קודם כל הלב רחב, ובית היה שהוא עירה ומתח תמיד נמצא בין פחד ורחב לבבך. פה אבל אין שום מתח, החבר'ה לומדים תורה, חיים תורה, ועושים סרט על לימוד תורה. אין, זה יפה שזה יוצא בסרט וזה צף בסרט, אבל הם כל כך חדורי תורה וכל כך לומדי תורה, שהסרט הוא לא יוצר לא שאלה ולא מתח כמעט, וטוב שכך. יש פה תמימות מוחלטת, אהבה מוחלטת לש"ס ולתורה. אין שום, בדרך כלל סרט, אתה מחפש איזה דילמה, מחפש איזה שאלה. זה חבר'ה שסרט הזה מספר כמה הם אוהבי תורה,
והסרט הוא מספר לנו כמה הם אוהבי תורה, וזה נפלא בעיניי. הישיבה של הרב סבתו במצפה יריחו, ישיבה מיוחדת במינה, אנשים שלומדים שס, מדברים שס, אוהבים שס, חוגגים שס, עושים סרט על השס, וכל כולם זה, כל כולם זה שס. ואין לנו יותר מה לומר, השכם ישראל. 70 שנה למדינת ישראל, דיברו על מעצמה של טכנולוגיה, מעצמה של משפט, מעצמה של כלכלה. היום למדנו שזה מעצמה של תורה. זה החמד, חינוך ממלכתי דתי. יש מי שראש חץ במובן בעולם של תורה, אין ספק שפה הישיבה, חבר'ה שמחים וטובים, אוהבים ללמוד תורה. בסיום שס הפך להיות דבר שגרתי, שהסרט מספר על זה. וזה נפלא בעיניי, ומה טוב הוא, עם ישראל חי. יישר כוח גדול, כל העמלים בתורה, שמחים בתורה. והיה מי שכתב לו מזמן במקור ראשון, שבחמד לא... דוגמה קלאסית היא לא היחידה, בכלל דוגמה של ראש חץ. מה זה אהבת תורה, מה זה לימוד תורה ומה זה חיי תורה. מה שראית פה היום זה את הציבור נוהר בהמוניו, במאות, מאות אנשים פה מילאו את היציעים של היכל התרבות. גברים, נשים, ילדים, רבנים ואישי ציבור. בעצם מה שהם רוצים להגיד לנו זה אנחנו רוצים קולנוע, אנחנו רוצים תרבות שהיא איכותית, שהיא טובה, שהיא לא מתפשרת, שהיא נותנת לנו את כל הצרכים שאנחנו צריכים. ועד השם אנחנו נעשה את זה, אנחנו נעשה את זה, וכל בית שירצה אותנו אנחנו נגיע אליו, אנחנו פה הפקה שהיא ראשונית, היא מתגלגלת, ועד השם, כל מקום שירצה אותנו, כל בית שירצה אותנו, אנחנו נגיע אליו. ובעצם זה ההוכחה הכי טובה, שהקולנוע הוא לא מתנגד, הוא לא סותר, אפשר לעשות קולנוע שהוא איכותי, והוא לא מתפשר, והוא לא פושר, ובעד השם אנחנו נמריא ונגיע רחוק בעזרת השם. מה היעד הבא שלך? ברוך השם, אנחנו עובדים על פרויקטים נוספים, במקביל, אבל באמת העיקר כרגע זה כמה מאמצים מכוונים איך להגיע לכמה שיותר קהל שבעניין, שרוצה, שמסוקרן, שבא לו לראות את החלום הזה של סיום שס, וביחד עם דרך עלילה, דרך מסך, בצורה דרמטית. חלק מהקרנה אצלנו זה סיום שס, זאת אומרת, סיום מסכת. בעזרת השם כל הקרנה בלי נדר, שחקנים ואנשים מוזמנים, עורכים, מסיים מסכתות, גם בהקרנה הקודמת בתורת החיים וגם בהקרנה פה הערב, יהיו סיום המסכתות, יהיה פה הערב גם סיום שס משנה וסיום שס גמרא, ובעינינו זה חלק אחד מכל העולם, הרמוניה שלמה של חיים עם ריבונו של עולם.